ותמלוך אתה הוא השם אלוקינו מהרה על כל מעשיך. כן, עיקר העניין בראש השנה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא על העולם ועלינו. וזה עיקר הבקשה שלנו, זה עיקר מה שאנחנו צריכים לחפש. לכן, עיקר מה שחוזרים בעשרת ימי תשובה, מי ששכח, המלך הקדוש, המלך המשפט, שאר הבקשות לא חוזרים. צורכנו לחיים, מי כמוך, וכתוב לחיים טובים, וספר חיים. זה לא חוזרים. המלך הקדוש, המלך המשפט. המלך המשפט אמנם יש על זה מחלוקת, דעת הרב בן איש חי שלא חוזר, כיוון שכבר אמרת מלך אוהב צדקה ומשפט, אז הזכרת שם מלכות. דעת מרן השולחן ערוך, וכך פוסק הרב עובדיה יוסף, שחוזר בכל אופן. אבל אנחנו רואים פה את העניין שזה שניהם עניין של מלכות. אז על דבר כזה חוזר. כי זה עיקר הבקשה. איך כותב הזוהר הקדוש, שאלה שבאים בראש השנה ורק מבקשים, הב חיי, הב בני, הב מזונה, תן לנו בנים, תן לנו פרנסה, תן לנו חיים טובים, רק תן, אומר זה כמו הב, כמו כלבים, חס ושלום. אנחנו, עיקר הבקשה שלנו זה שיתגלה מלכותו יתברך בעולם, אבל יש כאן מילה אחת נוספת. מה היא? מהרה. תמלוך אתה הוא השם אלוקינו מהרה על כל מעשיך. ראיתי בספר ישיבות בגדד, חלק שלישי, הביא שם מחכם אחד בשם רבי יצחק מחמל או משהו כזה, אני לא יודע לבטא את השם משפחה הזה. זה נמצא בנספח כ"ז עמוד 490. שם הוא כותב שבהרבה מקומות בתפילת 18 יש לנו את התיבה הזאת מהרה. ויש אנשים פה ושם משמיטים. אז אומר שאביו עליו השלום היה יוצא נגד החיסור התיבה הזאת. למה? הוא אומר כי עיקר הבקשה זה על המהרה. לדוגמה, בואו ניקח כדוגמה את המקרה שלנו, את התפילה שלנו. ותמלוך אתה השם אלוקינו על כל מעשיך. בטח שהוא ימלוך. יש לנו ספק שתתקיים הבקשה הזאת. אנחנו צריכים לבקש את זה. הוא אמר שהוא ימלוך, אז הוא ימלוך. אותו דבר, ומלכות הרשעה, מהרה תעקר ותשבר ותחלם ותכניעים. בוודאי, מלכות הרשעה בסופה תאבד. לא יישאר ממנה כלום. תהיה רק מלכותו יתברך. אז אנחנו מבקשים מהרה. עיקר הבקשה זה שזה יהיה מהרה ושיהיה בימינו. אז אומר לכן זה חשוב מאוד לשים לב ולא להשמיט את המילים האלה. במקרה שלנו אף אחד לא משמיט, אבל בואו נשים לב על התיבה הזאת. כל תיבה ותיבה פה היא בכוונה מכוונת. אז איפה אנחנו מבקשים שתראה המלכות? המלכות תהיה על כל הבריאה. אבל ביותר היא ניכרת בהר ציון משכן כבודך, זה בית המקדש. ובירושלים עיר מקדשך, שזה המקום שסמוך לבית המקדש. ככתוב בדברי קודשך, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון, לדור ודור, הללויה. אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא אומר שאני אלוקים של ציון. מה, הוא לא אלוקים של כל העולם? ודאי שהוא אלוקים של כל העולם. אבל המלכות שלו ניכרת יותר בבית המקדש שהוא ציון. לדור ודור, הללויה. בינתיים לדור ודור עד שיתגלה מלכותו יתברך, אנחנו מהללים לשם יה, כיוון שעד שלא ימחה זרעו של המלך, אז אין הכיסא שלם, וכביכול אין שמו של השם יתברך שלם. כמו שאומר הפסוק, כי יד על כס יה, מלחמה לאדוני בעמלק מדור דור. אז כעת אנחנו רק מהללים לשם יה, הללויה. אבל לעתיד לבוא, יהיה השם אחד ושמו אחד. קדוש אתה ונורא שמך. הסברנו כבר מה זה קדוש, מופרש, מובדל מאיתנו. ההנהגה שלו נעלמת מאיתנו. שהסברנו את זה על המילים ושמך נורא על כל מה שבראת. ואין אלוה מבלעדיך, אין שום כוח בעולם חוץ ממך. גם כל הכוחות בעולם שנראה כביכול שיש להם כוח,
אתה מעליהם. אתה נותן להם את הכוח בשביל שמי שרוצה לטעות יוכל לטעות בהם. לראות כביכול, הנה יש להם כוח, הם נותנים ישועות, הם נותנים הצלחות, הם נותנים כסף, הם נותנים חיים, הם נותנים כביכול. אבל בעל הכוחות כולם זה רק אתה. ככתוב, ויגבה אדוני צבאות במשפט, והאל הקדוש נקדש בצדקה. זה פסוק בישעיה הנביא פרק ה'. מה פירוש הפסוק? ויגבה השם צבאות במשפט, שכשהקדוש ברוך הוא עושה משפט, אז נגבה שמו בעולם. כי כולם רואים איך הוא נפרע, איך הוא מעניש לעוברי רצונו, ואיך הוא נותן שכר לעושה רצונו. והאל הקדוש נקדש, איך הוא נקדש, איך הוא רואים את ההבדלה שלו משאר הכוחות בעולם, בצדקה. שהוא יעשה צדקה עם הקשרים שבדור, עם הצדיקים שבדור, שהוא מנחם אותם לעתיד לבוא, שהוא מגביע אותם. אז על ידי זה רואים מה ההבדל בינו לבין שאר הדברים שנראים כמו כוח בעולם. אז זה פירוש הפסוק, ואנחנו חותמים את הברכה. ברוך אתה השם, המלך הקדוש. דרך אגב, המקובלים מכוונים פה שם אהיה, נרמז בראשי תיבות, אתה השם, שם השם זה מתחיל באות י', המלך הקדוש, שם אהיה. בכל אופן אנחנו מכוונים פשט, המלך הקדוש, שהוא המלך, ומרוב צדקותיו והנהגותיו, הוא נבדל ונעלם מאיתנו, אין לנו הבנה בו. כתוב בספרים הקדושים, שכשהשליח ציבור אומר את החתימה הזאת, שיגביע את הכל באמירת המלך. ועל ידי זה שהוא אומר המלך הקדוש, והוא מכוון שרק השם יתברך הוא המלך, אז כל כוחות הרשע בעולם נחלשים באותו רגע. ואני אומר גם אנחנו, שאנחנו בתפילת הלחש, אתה לא שליח ציבור, לא יכול להגביע את הכל בתפילה, אבל לפחות צעקת הלב, נגיד מכל הלב, המלך הקדוש, הקדוש ברוך הוא המלך, הוא אחד ואין שני לו, וכל שאר הכוחות הרע והחטאים והעבירות והכוחות של השנאה בין איש לרעהו, הכוחות שמנסים לעשות רע בין אחד לשני חס ושלום, כולם התבטלו, והיה השם למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד במהרה בימינו אמן.